תחרות צילומי הטבע והחקלאות השנתית של קנת, הקרן לביטוח נזקי טבע בחקלאות, יוצאת לדרך. השנה, קנת מקדישה את תחרות הצילומים המסורתית לאלפי המתנדבים בחקלאות שנרתמו ועזרו במטעים, בגידולי השדה, ברפתות ובלולים. החקלאות הישראלית הוכיחה שוב שהיא חלק מהחוסן הלאומי שלנו. אני מתנדבת ממש על בסיס שבועי. כשאנחנו מגיעים, דבר ראשון, הם אומרים, אנחנו כל כך מעריכים את זה שאתם באים אלינו ועוזרים לנו. חשוב לי מאוד לעזור לעם ישראל ולהיות בהזדהות מלאה עם תושבי המקום, ואני מצדיעה להם ואני מכבדת אותם ואני אוהבת אותם. בואו לקחת חלק בתחרות הצילום ה-17 של קנת ולהצדיע לחקלאים ולמתנדבים הנמצאים בחזית החקלאות הישראלית. שילחו לנו את הצילומים שלכם בנושא חקלאות, חקלאים והתנדבות בחקלאות הישראלית, ותוכלו גם לזכות בפרסים. מקום ראשון, טלפון נייד סמסונג גלקסי אולטרה 24S. מקום שני, מחשב נייד אפל מקבוק אייר. מקום שלישי, מצלמת גו פרו אקסטרים. ופרס עבור אהבת הקהל, מדפסת קנון צבעונית לנייד. קנת, קרן לביטוח נזקי טבע בחקלאות. לפרטים והשתתפות בתחרות, לחצו על הלינק שמצורף מטה.